אז אנחנו עומדים עכשיו ממש לפני שמחת תורה. אז ברמה האישית מאוד קשה לי, לשמוח. צד אחד יש בי גאווה ענקית בבן שלי, במה שהוא עשה ובאיך שהוא עשה את זה. בלחימה הכי קשה שהייתה למדינת ישראל, היה שם יותר חיילי נוח'בה מאשר לוחמי צה"ל, ופתאום דפיקה. אני יונתן, אני ממגלן, ובאנו לחלץ אותך. וגם כאב גדול על העתיד, כאילו כמה הפסדנו. ארץ לא קופים מלחמה. מלחמה זה החלק הקל. מה שבסוף קונה ארץ, קונה מדינה, קונה עם, זה עוד בית ועוד משפחה ועוד שגרת חיים. זה בסוף מה שקונה ארץ. יונתן, הבן הבכור שלנו, הוא היה ילד ערכי ומוסרי ואמיץ, אבל חשוב לי שאנשים ידעו שהוא היה שטוטניק. יום אחד הבן שלי הקטן מגיע הביתה ואומר לי, אבא, אתה יודע שהיום יונתן רץ עם תחתונים מסביב לבית ספר? שאלתי, יונתן, מה קרה? גיליתי שיש בגרות בספורט, ולא ידעתי, ולא היה לי נעלי ספורט, ולא היה לי מכנסיים, אז הורדתי את הנעליים, הורדתי את המכנסיים, התחלתי לרוץ מסביב לבית ספר. הייתה לו דעה עצמאית וחוט שדרה מאוד מאוד ברור לעשות את הדברים לא כי צריך, כי אמרו לי, אלא כי אני מאמין. היה יום גיבוש, והוא לא עבר את היום הזה, אבל הוא לא ויתר, והוא הלך לגיבוש צנחנים, והצליח להתברא גבוה, ידע לאן הוא רוצה ללכת, והגיע למגלן. ובצוות שלו יש עריות, ובהתחלה הוא לא הצליח, אבל הוא לא ויתר, ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום, ולאט לאט הוא צמח וגדל. בסוף העריכו אותו כאחד התצפיתנים הטובים במגלן. וואלה, פספסת אח שלי, אבל תהנה, תהנה מלהשמין באזרחות, אין בעיה. זה היה יונתן, יונתן היה ילד של תהליך, ילד של חינוך. בבית שניהלתי את הבקיף, והיה איזשהו שם בחור שלא אהב החלטה שקיבלתי, והוא החליט לנקום, שרפו לי את הגלגלים של הרכב, שברו לי את החלונות, ואז חודש אחר כך יונתן חוזר מהסניף באחת בלילה. אותו בחור שכר שני חבר'ה שערבו לו בחורשה ליד הבית, ניסו להקות אותו. ואז תפסו אותם, והתחיל תלך משפטי. הוא אמר לי, אבא, אני לא רוצה לבוא לבית משפט, אבל כתבתי מכתב לשופטת. כבוד השופטת, למרות שהם פגעו בי וכאב לי, אני מבקש שלא יהיה עונש של נקמה. אני רוצה עונש של שיקום. היה לו יכולת לראות את הטוב של האדם ואת זה להעצים. בבוקר של שמחת תורה אנחנו בבית, בבית שאן, ובשעה 6:30 הוא מקבל טלפון. הוא מעיר אותי, אבא, פרצה מלחמה, אנחנו יורדים. הם לא קיבלו פקודות, הם נסעו, הגיעו לעצמו משמר הנגב, שם הם פגשו אחד האלופים במיל, שאלו אותו לאן ללכת. הלכו לקיבוצים, שוחטים שם אנשים. איזה קיבוץ? הלכו לנחל עוז. אני ואשתי התחלנו את הבוקר בים, כאן בתל אביב. סיימנו את שחיית הבוקר שלנו. קיבלתי הודעה בוואטסאפ מהבן שלי אמיר, תושב נחל עוז. יורים על הבית, ושלדעתו יש מחבל בתוך הבית. לקחתי אקדח שיש לי, ואנחנו נוסעים דרומה. מאשקלון אנחנו רכב בודד על הכביש. שעה בערך 1:30-2 בצהריים. הגעתי בריצה עם הכוח של סיירת גבעתי, ואני פגש יונתן וחבריו ממש בכניסה לקיבוץ נחל עוז. פשוט שטפו את הקיבוץ שתי היחידות האלה. הם לא נעצרו לרגע. מהתקלות, להתקלות, להתקלות, להתקלות. עבור שם בית בית, ללחימה, ובעיקר בעיקר בהצלה. זה כבר היה לילה שבין השבעה לשמונה באוקטובר. זה 18 שעות הכי ארוכות שהיו לי בחיים, וכנראה גם שיהיו לי. אני לבד בדירה שלי, שמעתי את בחיל יהוד מתחת לחלון. אמרתי לעצמי, אוקיי, אז אולי עדיף שתיפרדי. איבדתי תקווה. ואז שמעתי צעדים, צעקה בעברית, ואני ממש לא רציתי לצאת מתוך הנחה שאולי זה מחבל. ואז הוא אמר, זה משפט שאני לא אשכח, אני יונתן, אני ממגלן, ובאנו לחלץ אותך. יש פה מקום, יש פה מקום לשתיהם, תביאו אותם גם. קשה לי לתאר את התחושה. זה כאילו, כשראיתי אותם, זה תחושה של בונה, אני אחיה. סבבה, אני אחיה. נתן אמר לנו, אבא, ברגע הזה שהוצאתי אותם מהממד, הרגשתי שנגעתי בשמיים. יונתן מסמל עבורי חוף מבטחים, גם ברמה המטאפורית וגם מילולית. הוא בעצם הקול הראשון ששמעתי, והוא הפנים הראשונות. זה היה אחרת אם אולי מישהו אחר היה מחלץ אותנו. אפילו האינטונציה שלו, זאת אומרת, הכל שם היה נורא רגוע, כאילו לא עברנו עכשיו את היום הנורא בחיים שלנו. אני לא הצלחתי להבין מאיפה את העצומות הנפש האלה. הייתה לי שרשרת שענדתי של מגן דוד, ואז פשוט באתי ו...
נתתי לו את השרשרת, ואז הם נכנסו לעזה. טוב לשמוע ממך, ואם לא אמרתי את זה מספיק, אתה תופתע, אתה יושב, שמרו על עצמכם. טוב לדעת שאתה קיבלת את השרשרת. זה מרגש בטירוף, ואני כמובן שומר על עצמי, ואני גם מרגיש עכשיו אפילו חייבים הרבה יותר. יונתן במלחמה איבד הכל, את הארנק, את התעודת זהות, את הטלפון, הכל הוא איבד. את השרשרת הוא מאוד שמר. הוא היה נורא נורא גאה בשרשרת הזאת, ובעיקר במשמעות. חיבור של נפש בנפש, של טוב, של טוהר, של חיים. שבוע וקצת אחרי שהוא השתחרר, ב-11 לאוגוסט, היה לו רעיון עבודה ביישוב אופרה, שם הם תכננו לגור וארוסתו. שעה אחר כך אשתי נכנסת הביתה, שאלתי, אורי יונתן בבית, אמונה התקשה שהיה פיגוע בבקעת הירדן, והיא דואגת, הוא לא עונה. הרגשתי משהו, לא טוב, ונצאתי מהר עם הרכב, אני הגיע לקראת המחסום, והתחיל פקק תנועה של רכבים שבעצם נעמדו. אני שומע את החדשות של השעה 4, ואז אומרים פיגוע בכביש 90, הרוג ופצוע. אני מתחיל לרוץ לכיוון המחסום, ותוך כדי ריצה אני מתקשר אליו עוד פעם ועוד פעם, והוא לא עונה, ואני מתפלל, תענה לי, תענה לי, תענה לי. אני מגיע למחסום ואני רואה שם קבוצה של שוטרים, ואני אומר להם, תקשיב, הבן שלי היה פה באזור, הוא לא עונה, אני דואג. הוא אומר לי, לא, זה לא הוא, יש פצוע, ואני אומר, לא, אני יודע שיש משהו אחר, אני יודע שיש... והייתי נורא נורא נחוש, ואז אחד השוטרים שם הוציא את הטאבלט שלו, ושאל אותי, מה השם של הבן שלך? אמרתי, קוראים לו יונתן. הוא מקליט את השם, פתאום אני רואה את הפנים שלו משתנות, הוא מתחיל ללכת אחורה, ואני מתקרב אליו, תגיד לי. והוא הולך אחורה, ואני מתקרב אליו, תגיד לי, בבקשה, תגיד לי מה המצב. ואז ניגשה אליי שוטרת, ואומרת לי, זה כנראה הוא. אחרי מה המצב? אמרתי, לא טוב. ואז עמדתי שם במחסום, הסתכלתי לשמיים, נתתי צעקה מאוד מאוד חזקה. הפנים הטובות של יונתן אלה שמחתי גם הראשונות שזכיתי לראות אחרי כמעט 20 שעות בממד. לי היה ממש ברור שאני רוצה להספיד. היה לי סופר חשוב שידעו שהוא גיבור. בחור צעיר אבל כל כך בוגר, לוחם ללא חד. אמרתי לך שאני דואגת לכם. ואני תשמע עכשיו אתם תתגלו לנו. שהיא עמדה שם ודיברה על יונתן ואיך הוא הציל אותה, אני הרגשתי אז שאני נגעתי בשמיים. היה ביונתן משהו שהצליח לגעת בהמון המון אנשים, גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית. חבר שלו והוא הקימו ארגון שנקרא תקוותנו, והיה לי נורא חשוב לראות איך אנחנו משפרים את השיח בחברה הישראלית, כי הייתה הרגשה של חוסר יכולת דיבור. יונתן היה לו את התכונה שהוא יכל באמת להקשיב. הם עשו סמינריונים, באמת התחילו לרקום חלום, ולראות את הטוב אחד אצל השני, ולא להתמקד רק במחלוקת. ברוך הבא. עברה שנה. אחרי שהם נפל, אז לקחנו טלפון שלו, והוא כתב שם, אתה שנראה לך? אומר לי, בטח. דבר לעצמי. בשום אופן, זה לא מכתב פרידה. רק מכתב להעביר לעצמי את הערכים שמובילים אותי לקרב הזה. זכיתי להיות חייל של העם היהודי, אין צור גדולה מזאת לחלום של 2,000 שנה, ואני הקטן זוכה להגשים. מקווה שאני ראוי למשימה, ובטוח שאני אעשה אותה לצד הכי טוב שאני יכול. תודה, שיש לנו עדות לזה. הוא משאיר אחריו מורשת של גבורה, הוא משאיר אחריו מורשת של אהבת העם והארץ, פטריוט, והוא משאיר אחריו גם מורשת של אנשים בקיבוץ נחל עוז, שהם יודעים, יונתן דויטש מבית שאן הציל את החיים שלי.